חברות וחברים, אנחנו רוצים להתחיל. אין כמו לפתוח את המושב העוסק במשאב האנושי. יופי, תודה. אין כמו לפתוח את המושב העוסק במשאב האנושי בחוויה אישית שהייתה לנו כשותפות לאורך כל הדרך בתהליך בניית הוועידה והתכנון שלה. החוויה שאני רוצה לספר לכם ולשתף אתכם קשורה לכאן, למקום הזה, למתנס גוש עציון. כל אחד ואחד מצוות המתנס שם יד ונתן את כל כולו כדי שהוועידה הזאת תצליח. ואני חושבת שהדברים כבר מדברים בעד עצמם. אני רוצה להודות בשמי ובשם כולנו לבני לוי. הוא פה? ליוחאי. לאורטל. ולכל הצוות שבאמת קשה ככה למנות את כולם, אבל כולם באמת היו מדהימים. אני רוצה להזמין את יוחאי אפללו, מנהל אגף התרבות של המתנס, לבמה. יוחאי, בבקשה. שלום רב, ברוכים הבאים. איך אנחנו מתחברים למשאב האנושי? אנחנו רוצים להדגיש את העסקים החברתיים הרבים שנמצאים במרחב של גוש עציון. למשל, קפה בשלייקס, תכלס, הסדנה, יזמות 50 פלוס, ועוד ועוד ועוד. ולא לשכוח את המתנסים, גם באפרת, גם בקריית ארבע, גם בו, בגוש עציון. עסק, יזמות חברתית. הם מתקשרים לאג'נדה קהילתית של המתנס ושל בנייה קהילית, בניית קהילה עסקית. כשמדברים גם על שינויים שמתרחשים כאן, שמתם לב כמה נשים יש בוועידה היום? זה שינוי. כל הכבוד. זה הכל. אני רוצה, בבקשה, ישראל, אם תוכל להקרין את הסרטון הקצר שלנו, ותיהנו מהיום הזה. תודה שבאתם.